שתיקה זה אחד הדברים המדהימים שחשוב שנרשה לעצמנו. כי אם אני רוצה רגע לקלוט משהו מבפנים או מבחוץ, אני צריך לפנות מקום. ואם אני לא עוצר רגע לפנות מקום, אז אני אפספס הרבה דברים. לפעמים החוכמה הגדולה ביותר, כמו שאמרתם, זה איך להיות פתוח ללמוד דברים. זאת החוכמה. זה אפשרות להיות פתוח וללמוד, זה באמת להשתמש בחושים שלנו, להקשיב, להתבונן, לתת רגע מקום לקלוט משהו, להקשיב גם פנימה וגם החוצה. זה הבסיס. זאת אומרת, אני צריך להיות מצד אחד מודע לכוח החופשי המנהל שיש בי ולמי שאני, כולל החולשות שלי, כולל החוזקות שלי. ואני צריך תמיד להיות גם משוחרר, פנוי, ריק, קצת כמו האין והיאנג, מלא וגם ריק. זה הפוזיציה, זאת הפוזיציה הכי בריאה מבחינה תודעתית להיותי אין סוף. זאת אומרת שבאמת לחוות אין סוף זה אומר שאין סוף, וזה טוב. יש לרב קוק איזה קטע שמתחיל ככה, אני תמיד קשור באותו הצער המקודש של דרישת השלמות העליונה. וזו אינה מתמלאת ואינה יכולה או צריכה להתמלות. כי זאת היא תכונת האריגה הנצחית, שיסודה הוא הצמאון האלוקי. צמאון התודעתי שקשור לבריאה. וזו צריכה להתגלות יותר ויותר ולהיות מוכרת יותר ויותר, עד שהצמאון עצמו הופך להיות מכון כל עונג זיו שדי. שהצמאון הריק, המקום הריק, האינסוף, מענג אותי. למה? כי תמיד הוא מאפשר לי ליצור דברים חדשים. אז אני מקווה שהמקום הזה והדברים האלה, תיקחו אותם ליום הזה שלכם, לסדנאות השונות, כי תמיד כל אחד מכם, ברגע שהוא חי באמת בהכרה הזאת, זה מאפשר לקלוט, זה מאפשר להיות עשיר יותר, זה מאפשר להיות יצירתי יותר, זה פשוט מגביר את היכולת לקלוט ולהיות ולעשות את מה שיש לנו לעשות כאן, לפתח, ליצור, להיות מקושרים אחד לשני. כי מה שאמרת רונית קודם, באמת העולם והאדם צריך להבין, כולנו צריכים להבין שהמילה שיקום היא נכונה לכולם. אנחנו חיים בעולם שהאנושות בעצם צריכה לעבור סוג של שיקום מסוים. מעניין שהמילה הזאת זה שיקום. חלק מהמקום של האני, המנהל, ומנהל, זה מנהל. הוא זקוף, הוא נוכח. צריך לקום. וזה משהו שבאמת הסתכלת רחוק, כי העקרונות הם קשורים לעתיד גם. ואנחנו צריכים ליצור על פיהם משהו שיהיה טוב. שבאמת נוכל כאן ביחד לחיות באיזשהו סוג של גן עדן שאפשרי ולא להרוס אותו. זאת אומרת, במקום נזק לעולם כאנושות, להיות נזר עקוף
צריכה לעלות דרגה על הרייש. במקום נזק, להיות נזר. וזה מתחיל כאן אצלי מבפנים, איך אני מנהל ויוצר את עצמי. אם אני לא אזהה את המנהל הזה, אם אני לא אתייחס באופן רב ממדי לעצמי, אז אני פחות אוכל לעשות את זה, ומי שיותר ישלוט בי זה האגו ההישרדותי, שיביא אותי לכעס, לריב, לתחרות, במקום לשיתוף פעולה ומורכבות יותר גדולה והנאה של יצירה משותפת. שיהיה לכם יום מוצלח ותודה רבה.